אם עד היום חסכתם אבל לא מספיק בשביל לקנות דירה, הסרטון הזה יעשה לכם סדר. בעצם יש פה 4 הוצאות מאוד גדולות שבדרך כלל אלפי שקלים בחודש שאתם חייבים להבין. זה חלק מהיכולת הכלכלית שלכם לרכישה של דירה. שכירות, לא צריך לפרט הרבה, כולנו צריכים 4 קירות לגור בהם. אתם משלמים את זה, אתם יכולים לשלם את זה לבנק במקום לבעל הדירה. גנים. אחלה שזה מלא כסף, אבל זה לתקופה מוגבלת בזמן. אנחנו יודעים מתישהו שהילדים יגדלו, והאלפי שקלים האלה שעוזבים לנו את החשבון הבנק כל חודש, יכולים לחזור אלינו, ואנחנו יכולים למנף את זה לטובת רכישה של נכס. הלוואות, עוד נושא לא מדובר. מתי פעם אחרונה פתחתם את ההלוואות שלכם, עשיתם בהם סדר מופתי? אולי אתם סתם משלמים יותר מדי ריבית. אפילו קחו את הסרטון הזה, תשלמו 200 שקל פחות לבנק שלכם, שימו את זה בפקם. צאו עם זה לחופשה בשביל עצמכם. למה לשרוף את זה על ריביות? שלא לדבר על זה שאפשר גם לקצר את התקופה של זה ובעצם לבוא ולסיים עם ההלוואות האלה יותר מהר. תשלומים, לפתוח את הכרטיס אשראי, להתמודד עם מה שקורה שם. אם זה כמה כרטיסי אשראי, אז על אחת כמה וכמה, ואם זה הוראות קבע בחשבון, כסף שאתם לא שמים לב שמתפזר לכם, והוא במקום ללכת להוראת קבע לחיסכון, ואני אגיד יותר מזה, לחסות הלוואה מסוימת שלקחתם להון עצמי ראשוני שהבית יהיה מוכן עוד 3-4 שנים, כי אתם עכשיו אוספים את ההתנהלות הכלכלית שלכם, זה כסף על הרצפה, ומה זה חבל. ב-2026 אני אעשה עוד סרטון טיק טוק דומה, תדעו שיכולתם היום לקנות דירה בפחות.